אני קיבוצניק, חייל, איש מדע, טכנולוגיה ועסקים, וחף מניסיון פוליטי, ואתם טרי בנושא, תסלחו לי על חוסר הדיוקים. נא לסגור את זה. אני רוצה להתחיל בשאלה, ויש פה מספיק אנשים ותיקים שאולי יכולים לענות עליה. מי לדעתכם ומתי נשא נאום שכלל את הדברים הבאים? רציתי להקדיש דבריי הפעם לבעיית הבעיות של מדיניות החוץ הישראלית, היחסים בינינו לבין העולם הערבי הסובב אותנו. אנו היינו כוח דורי, הכרת צדקתנו ההיסטורית שלא נתנו את דעתנו על יחסיות הצדק הזה מנקודת ראותו של הצד השני. לפי החלטת האום פסקו לנו 55% ולמדינה הערבית 45%, שבמדינתנו היישוב הערבי יהווה 45% מהאוכלוסייה. החלטה שכל העם היהודי צהל לקראתה. גמר מלחמת השחרור השאיר בידינו 80%, שהאוכלוסייה הערבית בתוכו כ-15%. אינני שולל אפשרות של דחיית השלום או החשתו, אני גורס שאין אנו רשאים לשבת בחיבוק ידיים. יש ערך ויש משקל למה שאנחנו עושים, חיובי או שלילי, הן מבחינת קירוב השלום והן מבחינת הסכנה שבהרחקתו. יש שלושה יסודות מקובלים על כל המפלגות. יסוד ראשון הוא הביטחון, יסוד שני הוא אי הסכמה לחזרת הפליטים, והשלישי הוא שמטרתנו שלום ולא מלחמה עדי עד. קיימות שתי גישות להשגת מטרות אלה. האחת אומרת שהערבים מבינים רק כוח, ומדינת ישראל צריכה להוכיח מדי פעם שהיא חזקה ומוכנה להשתמש בכוח באופן מוחץ. השנייה מביאה בחשבון את עניין השלום, שהוא חשבון מדיני ולטווח ארוך ביטחוני. תמיד יש לשאול את השאלה אם באמת הוכח כי מעשי תגובה פותרים את בעיית הביטחון שלשמה נועדו. יש כמובן ערך רב בכך שמדינת ישראל תהיה מדינה חזקה, אך חשוב גם שתהיה מדינת אמת, שאם היא דוגלת בערכי צדק, חסד ואמת, תתחייב בקיומם גם אם יש לזה קורבן. אם לא, היא מתמרנת את עצמה לתוך מיצר שאין ממנו מוצא מבחינה מוסרית, ובטווח ארוך גם מדינית. יש למישהו תשובה? ששרים. מתי ומי? ששרים. מתי? מתי אני לא יודע? אז זוכה, מי שיענה אחריי יוזמה לכנס הבא. אז זוכה, צדק, משה שרת, 1957, מיד לאחר שגמר להיות ראש ממשלתנו השני, ותראו את המצחיות של המחשבה כשהיא אסטרטגית ונכונה. ועכשיו כמה מילים שהדבר הזה מביא אותי לחשוב עליהם. הקצאת קילומטר, החקרת, קילומטר מרובע אחד על שפת הים, צמוד לגבול רצועת עזה, שבו ייבנו מפעל חשמל ומפעל התפלה שיכולים לספק את הצריכה בעזה, בתיאום עם מעצמות ערביות ומערביות, שישקמו את מערכת המים והחשמל בעזה, סיכוייהם להביא שינוי גדולים ממבצעים צבאיים ופעולות סגר כלכלי לבד. יש רק להחליט שמדינת ישראל קודמת למפלגה ולקואליציה. יצירת מפה ביהודה ושומרון שתאפשר הסרת המחסומים ביחד עם הגדלת אישורי העבודה ופרויקטי תשתית ביהודה שומרון, סיכויים לקרב הסכם ובניית פרטנר להסכם גדולים ממחסומים, סיפוח ושליטה צבאית באוכלוסייה. יש רק להחליט שפנינו למדינה יהודית דמוקרטית עם גשר למדינות ערב, ולא למבצר מסוגר בין הירדן לים, שיוקע על ידי העולם. ההיפרדות מהדמוקרטיה, כפי שציפי לבני תיארה אותה, היא מתכון לחזרה בהיסטוריה על התקדים הבא. עוד בשנת 1983, אמר וילם בוטה, שהיה אז עדיין ראש ממשלה, שהאפרטהייד הוא הפתרון הנכון, הליברלי והצודק ביותר הקיים בעולם. אני אומר
שאנחנו לא מדינת אפרטהייד. אז לא ממש קנו את זה. ושנתיים אחרי כן, מי שהחליף אותו, דה קלרק, מסר את המדינה לידיו של מנדלה. האם זה שאנחנו אומרים שאנחנו לא מדינת אפרטהייד, אבל נציע דבר שאיננו שונה ממדינות הלאום של דרום אפריקה, לא יגרום לעולם להכניע אותנו ולהוציא את השליטה מידינו? מניעת הדמוקרטיה או הרס הדמוקרטיה יכול להביא עד לשם. השאלה שלי, ובזה אני מסיים, אני אהיה קצר, היא הדילמה הבאה, שאם יש מישהו שיכול לתת לי תשובה טובה, אני אודה לו בכל דרך שאני יכול. המבנה הקיים היום של הדמוקרטיה, של הדרך שבה עובדת התקשורת הכתובה והטלוויזיונית וערוצי הקשר של המערכות החברתיות, גרמה לניתוק מוחלט בין הכישורים והתכונות הנדרשות כדי להנהיג מדינה לבין אלה הנדרשים כדי להיבחר. לא עוזר שציפי לבני ייתכן שמפגידה כישורים של מנהיגות אם לא נצליח למצוא גם את הכישורים להיבחר. איך אנחנו מאחדים את שניהם? איך אנחנו גורמים לאנשים לרצות להיבחר כדי להנהיג ולא להנציח את הנהגתם כדי להיבחר? תודה רבה, מילים כדורבנות.